על הדרך, תוכנית אירוח המארחת סופרים ומשוררים המדברים על יצירתם, עם יהודית מליק שירן, ברדיו החיים הטובים, כל יום רביעי בשעה 12 בצהריים. צהריים טובים, מאזיניי היקרים. כאן יהודית מליק שירן בעל הדרך. תוכנית המארחת סופרים ומשוררים המדברים על יצירתם, כל יום רביעי בשעה 12 ברדיו החיים הטובים. בתוכנית ה-14 שלי, לבקשת תלמידיי בבית הספר וחברי קבוצת אות ועוד בפייסבוק, מתארח היום בתוכנית הסופר רם אורן. היה בעברו עורך דין ועיתונאי, כתב 32 ספרים, חתן פרס יצחק שדה לספרות צבאית על הספר לטרון. היום בתוכנית נעסוק בכתיבה פופולרית שהיא כתיבה בגובה העיניים ובדמויות שורדות. דמויות הנלחמות את מלחמת הקיום שלהן בעלילה ומחוצה לה. נבדוק ביחד את המשמעות הזאת של הישרדות ולמה כדי לשרוד צריך להילחם במלחמת קיום בעלילה הסיפורית ובחיים שלנו. שלום לך רם אורן. שלום יהודית. אני מרגישה שיש לך אהבה גדולה למילה הכתובה. מאיזה גיל התחלת לכתוב ועל מה כתבת? תראי, ככל שאני זוכר, אני התחלתי לכתוב בגיל 8 או 9. כתבתי בעיקר לעיתוני ילדים, שהיו אז מאוד מקובלים, כמו הארץ שלנו, דבר לילדים, כל אלה. כתבתי הרבה מאוד לעיתוני ילדים, ואני חייב להודות שכתבתי שטויות ממדרגה ראשונה. וואלה. אני זוכר, אם אני קורא היום מה שכתבתי אז, אני פשוט לא מאמין שזה קיים. בגיל 8 כבר מה את יכולה לכתוב? כתבתי זיכרונות מטיולי בית הספר, כתבתי על הפרחים שפורחים באחו, כל מיני דברים שכמובן היום לא הייתי כותב אותם. אבל להפתעתי הרבה, כל מה שכתבתי התפרסם בשמחה גדולה על ידי עיתוני ילדים. ואחרי שנים שאלתי את אחד האורחים, תגיד לי, האם חשבת באמת שאני כל כך מוכשר? כי פרסמתי כל מה שאני כותב, לא חשוב אם זה היה טוב או לא טוב. הוא אמר, אני אגיד לך את האמת, אתה היית היחיד שכתבת לנו. וואלה. כן. זה באמת מפתיע, כי היום יש לך, אתה יודע, 32 ספרים, זה לא הולך ברגל, אבל בא מאיזשהו מקום אהבה למילה הכתובה. האם זה בא מהבית? זה בא גם מהבית. אבא שלי היה כורך ספרים. אוקיי. והוא דאג לכך שכל שבוע אנחנו נקרא ספרים שהוא הביא הביתה, הוא היה מביא הביתה כל מיני ספרים שנמסרו לו לכריכה, ואנחנו היינו קוראים את הספרים הבלויים האלה. שמקבלים לבוש חדש בכריכה, אתה יודע. בוודאי, בוודאי. ואני פשוט נשבתי בקסמה של המילה, ואבא שלי כל פעם עודד אותי לקרוא יותר ויותר. וכך זה קרה. יפה. כתבת 32 ספרים. בכולם יש עלילות שמונעות על ידי דמויות. לכל הדמויות יש שפת גוף, העוברת אלינו דרך התיאורים שלך. למה חשוב לך לתאר את שפת הגוף של הדמויות? כי זה חלק מהדמויות. כלומר, אנשים מבטאים הרבה גם בשפת הגוף שלהם, לאו דווקא בדברים שהם אומרים. וזה בנוסף לדברים שיוצאים מפיהם, אני חושב שזה חלק בלתי נפרד מאישיותם של האנשים. לכן אני דואג לכלול גם את זה בספרים שלי. האם לא יכול להיווצר מצב שהקוראים יתוודעו לבד לאופיין של הדמויות מבלי שתתאר אותן? תראה, אני לא לוקח סיכון, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אבל ליתר ביטחון אני פשוט מתאר את הדמויות לפרטי פרטים, וכך הן יותר חיות. אני מתאר אותן כפי שאני רואה אותן בדמיון שלי, ועד עכשיו לא שמעתי שום תלונה על זה. כי אנחנו נדבר תכף על הסגנון הזה שלך, עוד מעט. הדמויות שורדות דרך חיים פתלתלה. מהו הכוח המניע את ההישרדות של הדמויות האלה? תראי, כל אדם רוצה לשרוד, כל אדם רוצה להתקיים, כל אדם רוצה, יש לו את הדחף הזה להישאר במודעות, בתודעה, בחיים, בצורה מאוד מאוד מוחשית. ואני חושב שאנשים אבל שרוצים לשרוד ממש, זה אנשים שנמצאים במצוקה מסוימת.
והספרים שלי עוסקים במידה רבה גם באנשים שמתמודדים עם מצוקות שלהם, עם הצורך שלהם למגר את המצוקה הזאת ולשרוד בדרך זו או אחרת. והמאבקים שלהם נמשכים, זה בעצם מרכז החיים, הליבה של הרבה מאוד ספרים שאני כותב. נכון. בחרת לשמוע את השיר "היא שקטה". למה בחרת בשיר הזה? כי "היא שקטה" זה שיר שנכלל או מוזכר בספר הראשון שכתבתי בפיתוי, ואני מחובר אליו כמו שאני מחובר לספר הראשון. אוקיי. רועי, עכשיו אנחנו נשמע את צריק יגאל בשיר "היא שקטה".
תודה שחזרתם אלינו, כאן בעל הדרך מתארח הסופר רם אורן. האם קרה לך שכאשר הצבת את עולמן של הדמויות, שלא אהבת את מה שבראת ויצרת את עולמן מחדש? כמעט שלא, כי אני מתכנן את הדמויות שלי ועובד עליהן הרבה לפני שאני כותב עליהן. כלומר, הדמות צריכה להיות ברורה לחלוטין לפני שהתחלתי לכלול אותה בספר. ובתקופת התחקיר או בתקופה הקדם ספר, כל הדמויות עומדות לי לנגד עיניים שלמות כפי שאני רוצה. כך שאני לא שיניתי שום דמות באופן משמעותי, אולי פה ושם בשוליים, אבל לא באופן משמעותי אף פעם. זה די מוזר לשמוע את זה, כי אני יודעת מתוך היכרות עם החברים שלי, הסופרים שכותבים בסגנון אחר, שהדמויות שהם יוצרים, הם לא פעם, לא כל כך שלמים ממה שהם כתבו, או הצבו את המחשבות, או את סוג ההתנהגות, או את המעשים של הדמות, ולא פעם הם באמת שינו. ואתה אומר שאצלך בקדם ספר, כבר בהכנות, אתה כבר רואה את הדמות, ואתה לא משנה בה אולי דבר. תראה, ההבדל הוא שאני עושה הכנות גדולות מאוד לפני כתיבת ספר, ולא כל סופר עושה את זה. סופרים מתחילים, אני מכיר סופרים שמתחילים לכתוב את הספר כשהדמויות הן עדיין, שהן בראש שלהם, אבל לא מושלמות, לא שלמות. ותוך כדי תהליך מתברר להם שהדמויות לא מתפקדות כמו שהם רוצים, ואז הם עושים שינויים. אבל אצלי לא יכול לקרות מקרה כזה, כי אני מכיר את הדמויות שלי היטב עוד לפני שאני כותב עליהן. נבדוק את זה עוד מעט, זה מעניין. מה דעתך על פמיניזם? כי בספריך אתה נותן מקום לנשים בעמדות מפתח. מתוך הספרים שלי את יכולה להבין שאני בהחלט בעד פמיניזם, שאני חושב שזכויות נשים זה דבר חשוב, אני חושב שנשים צריכות לתפוס מקום לא פחות חשוב ולא פחות מרכזי מהגברים, וזה מה שקורה באמת, נשים מקבלות אצלי תפקידים רציניים מאוד. נכון, כי לעומתם הגברים הם דמויות שהן מאוד חלשות, נשים מצליחות לעבור ולהביא את עצמן הרבה יותר טוב, הן פשוט יותר מוארות מאשר הדמויות הגבריות אצלך בסיפורים. כמו בחיים. כמו בחיים, נכון. הייתי רוצה שתיתן לנו טעימה מתוך הספר, אות קין, ראיתי שהבאת את אות קין, טעימה לסוג של קונפליקט. הקונפליקט בספר הזה הוא בין אח שמגלה את אחותו באופן מפתיע, אחרי שהוא לא ידע על קיומה. אבל אל המיקרופון. כן, הוא לא ידע על קיומה, והוא מגלה אודותיה באופן מאוד מפתיע. אני לא בטוחה, היא אומרת, שאתה מבין. אתה אח שלי. היו לנו אבא ואמא משותפים, גדלנו באותו בית. אבא ואמא היו ממשפחות גרמניות מכובדות. אבא היה נאצי נאמן, מפקד מחנה ריכוז, ואלמלא הסתיימה המלחמה כפי שהסתיימה, היינו כולנו משפחה מאושרת ומלוכדת. לעולם לא תוכל להתחמק מן העובדה שבמהותך, בשורשים שלך, אתה גרמני כמוני, נאמן, נאצי כמוני, בסוג של קרבה משפחתית שלא תוכל להתעלם ממנה. זה בעצם הבסיס של הקונפליקט ביניהם. הוא פוגש אותה כשהוא לא יודע על קיומה בכלל. מתברר לו שהיא אחותו. והיא נשארה כאילו בת נאמנה לאבא הנאצי שלה. הוא נשאר נאמן לאבא היהודי שאימץ אותו אחרי השואה. ואני חושב שזאת מהותו של הקונפליקט ביניהם. בין האח והאחות שפתאום נפגשים, ואז הם מנסים לברר לאן הם שייכים בכלל. האחות חושבת שהוא צריך לחזור לשורשים הנאצים שלו, הוא חושב שהוא צריך להישאר ביהדות שלו, וכאן הקונפליקט בעיצומו בחלק האחרון של הספר. נכון, אנחנו נדבר על זה כשנגיע אל התגובות של תלמידיי, שכתבו לי על רגעים מרגשים בספר. אנחנו ניגע בזה. עשיתי מחקר בין תלמידי בית הספר שלי, שהם בכיתות הכוון, לבין סטודנטים שאני מנחה סדנאות כתיבה יוצרת במרכז שלי לכתיבה יוצרת על שם הוריי, חיים ושושנה מליק בחולון, ושם שאלתי, קראתם הרבה ספרים של רם אורן,
הדרישה שאני אראיין אותך באה משתי הקבוצות, גם מבית הספר וגם מהסטודנטים שלי שאני אותם מנחה בסדנאות שלי. שאלתי אותם באמת, מה ירשים אותם בספרים שלך? איזה סוג של הישרדות? מה שרד יותר או מי שרד יותר, הגבר או האישה? מה הם לקחו מתוך הספר הזה? איזה מסרים הספרים העבירו להם? ומתוך כל הספרים שכתבת, עלו 3. אתה יכול לנחש איזה? עלו 3? קשה לי לנחש. אני מניח שעוד כאן היה אחד מהם. עוד כאן היה אחד מהם, נכון. אבל מה שאמרת מאפיין כל כך הרבה ספרים שכתבתי. נכון, תן לי דוגמה. אנחנו שלמים עם עוד קין, כי אתה יודע שעוד קין, את עוד קין, הבאתי כהצעה למשרד החינוך, ואמרתי שאני חייבת לתת לתלמידים שלי בבית הספר איזשהו ספר שיקראו, כי ילדים האלה לא קוראים כלום. והבאתי באמת הצעות אחרות, ואתה זוכר ששלחתי לך את העבודה שלי? כן. שהרחבתי בנוגע לאות קין, הבאתי ז'אנר נוסף מהשירה לעבודה בקבוצות. כן. אז במשרד החינוך קיבלו את זה, והכניסו את הספר באמת לתוכנית הלימודים המאושרת לכיתות הכוון. זה אושר. ניסיתי לעשות את זה עם ספרים אחרים שלך, או עם תרומות של האימהות של אותם תלמידים בבית הספר שלי, שיחד, שראו שקוראים את אות קין, אז אמרתי, יופי, אז יהיה לנו סופר בכיתה שיהיה לו מדף צף כזה עם ספרים, ויבואו התלמידים ויקחו את הספרים שלו ויקראו. הכוונה הייתה מאוד טובה, אבל חוץ מאות קין הם לא קראו כלום. קשה לי להבין, זה אולי מאפיין בית ספר מסוים, זה לא מאפיין... אני לא מדברת על תלמידים שניגשים לבגרות של 2 או עד 5 יחידות בספרות. אני מדברת על תלמידים שלא קוראים עיתון, לא קוראים ספר בכלל, ממש בכלל. מה שמעניין אותם זה כדורגל, מה שמעניין אותם זה משחקי מחשב, דברים אחרים לחלוטין, עולם אחר, עולם שהוא דל מאוד באיכויות שלהם. והספר הזה באמת נתן להם איזשהו, לא קראו אותו לבד, קראו אותו בלוויית אחות, אמא, מישהו שהיה איתם והיה עד לקריאה שלהם. הם גם לא קיבלו ממני שאלות מורחבות, כמו התלמידים שלי שניגשים ל2 יחידות או 5 יחידות בספרות, ל7-8 שאלות של יומן קריאה כזה, ממש לא. מתוך רשימה של 7 שאלות תבחרו 2 שאלות. ועם 2 שאלות האלה הם באו והציגו את החוויה שלהם מהספר. מבחינתי, עשיתי את העבודה, הם קראו את הספר שלך. אבל לא הצלחתי להביא אותם לקרוא ספרים אחרים שלך, למרות שנתרמו לי שם למדף הצף הזה, הספר שלך, אשרם, לב, דלתיים סגורות ועוד אחרים, וכולם היו שם, וכולם חיכו לתור שלהם, שיקום תלמיד מהכיתה הזאת ויקח ספר. לא נולד דבר כזה. ניסיתי. תראי, כשם שלא כל המבוגרים קוראים ספרים, לא כל הילדים קוראים ספרים, צריך להשלים עם זה. יכול להיות שיש אוכלוסייה מסוימת שלא קוראת ספרים, שלא מעוניינת לקרוא ספרים, שקשה מאוד להביא אותם לקריאת ספרים. אני מכיר את זה. לעומת זה יש הרבה מאוד אוכלוסיות אחרות שכן קוראות ספרים. תראה, אני יודע שהרבה מאוד קוראים יש לי בצבא, יש לי באוניברסיטאות, יש לי המון קוראים צעירים מכל הגילים, גם תלמידי תיכון, שרואים את זה בבית וקוראים את הספרים, אבל אני מניח שלא כל אחד, לא כל אוכלוסייה באמת מעוניינת לקרוא. את רואה את זה גם בכל מקום, בספריות למשל, תבדקי בספריות. יש סוג של קהל שלא מגיע לספריות, לא חשוב מה. לא חשוב מה המניעים. לא מגיע לספריות, אבל כן רוכש את הספר באמצעות, אתה יודע, מבצעי הוזלה בחנויות וכו'. כן, כי ההורים שלו אולי רוכשים. אבל הוא עצמו, אני לא בטוח, אני מדבר על אוכלוסייה לא גדולה של ילדים, שאולי לא קוראת באמת, שקשה מאוד להניע אותם לקרוא. וצריך לעשות מאמצים גדולים, להגיד להם, תביטו, יש פה עוד ספר אחד של רמורת, כדאי שתקראו אותו. אני בטוח שאם היו קוראים עוד ספרים, היו נהנים מהם. אבל אולי במהותם, בסוג עיסוקם המועדף, הם לא קוראים ספרים. אני עובדת עם אוכלוסייה של ילדים בהפרעות קשב וריכוז. יש להם לקויות למידה. סיפרה לי תלמידה שקיבלה את הספר שלך החדש, נפש הומיה. כבר לא כל כך חדש, אבל בסדר. אוקיי, בסדר. היא נסעה לברצלונה, 4 שעות טיסה מישראל לשם, וכיוון שהיא סובלת מכל הפרעת קשב קטנה, היא לקחה אוזניות של פלאפון,
שמה לה באוזניים וצללה לתוך הספר. וכשאלתי אותה, היא לא ידעה באמת, לא זכרה את שם הספר, אבל היא סיפרה לי, קראתי טלנובלה של רם אורן, איך היא אמרה? איזה משורר דלפון, תפרן לאללה, שהתאהב באישה עשירה וכתב לה שירים, ודרך השירים שלו היא פשוט התאהבה בו. כן. ילדה, באמת, אני אומרת לך, עם בעיות של קשב וריכוז, כל פיפס קטן מפריע, אבל עצם העובדה שבמהלך 4 שעות האלה של הטיסה לברצלונה, היא קראה את הספר ויצאה משם עם החוויה הזאת, זה מה שלקח אותה, ועם זה היא נשארה. כי הייתה לה מוטיבציה לקרוא. הייתה לה, מעבר לכל המגבלות שיש לה, הייתה לה מוטיבציה לקרוא. למי שיש מוטיבציה לקרוא יקרא. מי שאין לו, זה לא יעזור. את יכולה לעבוד עליהם קשה, לנסות לשכנע אותה, אז הם יקראו עוד ספר, אבל עוד שני תרגלי חייהם, הם לא יקראו יותר ספרים. אני אתן לך אנקדוטה נוספת. תלמיד שלי בכיתה י"א, גם מהקטע הזה של לקויות למידה, אמר לי שהוא לא מצליח בשום אופן ללמוד על מלחמת השחרור, על כל מה שקורה לקום המדינה, ואמרתי, תראה, כשאני הייתי בת 14, היה לי מורה להיסטוריה, שלימד אותי דרך חווייתית ללמוד על התקופה. על המהפכה הצרפתית קראתי את דזירה של אנמרי סלינקו, ונכנסתי יופי לתקופה, וככה הבנתי את הדברים. ואז אמרתי, תראה, אני מכירה את הספר לטרון, קיבלתי אותו לביקורת מהסופר עצמו. קרא את הספר, אני חושבת שהספר הזה ייתן לך מענה מצוין. הוא בא אליי, אחרי הבחינה הייתה לפני יומיים. הוא בא אליי וסיפר לי מה שהוא זכר, זה את כל התהליך, את כל העלילה, דרך כתיבה בגובה העיניים. למה מורים, הוא אומר לי, לא יכולים לדבר אליי בגובה העיניים כמו שהספר הזה לטרון עשה לי את זה. כן. תראה, אני משתדל מאוד. אני חושב שחלק גדול, אם שואלים אותי מה סוד ההצלחה של הספרים האלה, אני חושב שאחד מסודות ההצלחה זה לא רק העלילה ונושא ההסתרדות וכל השאר המאבקים שמאפיינים את העלילות, אלא במידה רבה הכתיבה בגובה העיניים, שמלכתחילה שמתי לי למטרה לכתוב כך, ולכתוב כך שאנשים יוכלו לקרוא את זה בלי להתחבט יותר מדי, בלי להיכנס למצבים שהם צריכים לקרוא שוב ושוב אותו קטע. ואני חושב שזה עובד נכון. וחבל שאין הרבה ספרים מהסוג הזה שנותנים פרט לערכים שמועברים באמצעות הספר, גם כתיבה ממש בגובה העיניים. תראי, העולים מרוסיה, באולפנים הראשונים, המליצו להם על הספר הראשון שלי על פיתוי, כי הם יכלו לעבור אותו יותר בקלות. ואני לא גורם לזילות, לדעתי, לזילות השפה. אני כותב שפה מאוד מאורגנת, מאוד מסודרת, מאוד ברורה, אבל כזאת שאנשים לא יצטרכו להתלבט יותר מדי כשהם קוראים. אתה יודע, לא אמרת לי שעוד כאן היה בטוח שעלה מתוך הרשימה. יש עוד 2 ספרים, אחד שאתה מאוד מאוד אוהב וזוכר לו את הדרך לעלייה, זה פיתוי, והשלישי זה היה לטרון, הפתעה. על לטרון, כן. לטרון הייתה הפתעה גדולה מאוד. אני חשבתי שאם אני אקח את נוסחת הכתיבה שלי ואני איישם אותה על פרשיות היסטוריות, זה יעבוד. כי אין דבר כזה. ובאמת, לטרון היה ניסיון ראשון, כולם הזהירו אותי, כולם אמרו לי, אל תיגע בזה, מי מעוניין בכלל לקרוא למלחמה? ואני הופתעתי, וכולם הופתעו, כי הספר היה רב מחר. ועד היום הוא נקרא בשקיקה. והספר מספר דבר פשוט, הוא פשוט מספר על האנשים של מלחמת 48. נכון. על הסיפורים האנושיים שעשו את לטרון ועשו את עיקר הקרבות במלחמת 48. ואני חושב שזה הדבר הגדול. לא לקחו, תראה, אני אתן לך דוגמה, בלטרון היו 5 קרבות. אני כתבתי רק על 3, כך שחטאתי להיסטוריה, לא כתבתי בדיוק את כל הפרטים הקטנים, אבל כתבתי על האנשים, נכון. וזה מה שעשה את זה. נכון, כי אתה באמת נגעת בדמויות. הספר הזה הוא מאוד שונה מכל הספרים שכתבת. נכון, כי הוא נוגע בנושא היסטורי והוא מדויק לגמרי. נכון. אוקיי. האם זה פגע בך כשאמרו לך שאתה כותב ספרי טיסה? ממש לא. את יודעת שבמשך שנים אני מייחל למצוא ספר טיסה שאני אהנה ממנו, שאני אוכל לשבת 5-7 שעות ולקרוא, ואני לא מוצא כמעט.
לעתים נדירות, אני קראתי, לפני 2-3 נסעתי לחוץ לארץ, ומה לקחתי איתי? את סטפן צוויג. סטפן צוויג, נערה מהדואר, ספר מדהים בגלל העובדה שהוא כותב כמו שאני, לא כמו שאני כמובן, הוא כותב הרבה יותר טוב, אבל הוא כותב בגובה העיניים. סטפן צוויג של היום, של 1920, ושל היום הוא אותו דבר. הוא כותב כמו שאני הייתי רוצה לכתוב. וזה מה שמדהים, שהוא לוקח סיפור חברתי מדרגה ראשונה, והופך אותו לספר נגיש, לספר טיסה מעולה. ואני נהניתי מכל דקה בטיסה, למרות שאני לא נהנה מטיסות, כי קראתי את הספר שלו. אז כך שזה לא פוגע בי, שאנשים, למה צריך לפגוע בי, שאנשים יקראו, אין לי יומרות, תשמעי, אני לא מתכוון להיות דוסטויבסקי, אני לא מתכוון להיות מה שאני לא, אני מתכוון לספר סיפור טוב, זה הכל. ואני חושב שאם אני מצליח בזה, ויש לי הרבה קוראים, אז עשיתי את זה. עשית את זה כי נכנסת לנישה שאנחנו תכף נדבר עליה, כתיבה פופולרית, שלא הייתה בארץ, ואתה היית החלוץ שלה שהוביל אחריך עוד סופרים. נכון. בחרת לשמוע את השיר כלניות. תראה, השיר כלניות הוא שיר ילדות שאני פשוט מטורף אחריו. אני לא יודע מה זה עשה לי, אבל אולי משום שלא היו כלניות בסביבה שאני גרתי, אני גרתי בשכונת עוני, בלי פרחים, בלי שום נופים מוריקים, בסך הכל צריף עץ בתוך שכונת עוני בדרום תל אביב, ולא היו כלניות. כלנית בשבילי הייתה משהו נחשף, משהו אחר, משהו שונה, ופעם אני זוכר, יצאתי עם המורה לטייל מחוץ לתל אביב, וראינו בפעם ראשונה כלניות, ופשוט היו לי דפיקות לב. קשה לתאר את זה, זה אולי נראה היום בנאלי, יש כלניות בכל מקום, אבל בשבילי זה נשאר עדיין השיר, הסמל של ילדות שנחשפת, שבה באמת כל כך רציתי לראות כלניות ולא ראיתי. אבל אתה יודע שזה סמל הכובעים הבריטים של כן, גם, אבל זה פחות. כלומר, הכלנית עצמה, הפרח עצמו היה מדהים. הפרח עצמו הוא זה שריגש אותך, כי רצית מאוד מאוד לראות אותו. כן, כי הייתי ילד קטן כשקראו לבריטים כלניות. הייתי ילד קטן, והמשמעות לא נקלטה אצלי כל כך. נכון. אוקיי, רועי, נשמע עכשיו את כלניות עם הגדולה מכולן, שושנה דמארי. הערב בא, שקיעה בהר יוקדת, אני חולמת ברות עיניי, הגיא נערה קטנה יורדת, ובאש כלניות לוהט הגיא, את הפרחים לצרור ייתן לקט לה, ובשבילים המתכסים בטל, אמא היא נחבאת וקוראת לה, הביטי בהבאתי לך בשר. כלניות, הדמדמות הדמוניות, כלניות מטוללות עינניות, שקיעות בהר כבענה ותדעכנה, אבל כלניות תמיד תברחנה, סופות לרוב תהומנה ותסערנה, אבל כלניות תמיד תבערנה. כלניות, הדמדמות הדמוניות, כלניות מטוללות עינניות.
שנים עברו, שוב השקיעה יורדת. הנערה כבר סבתא ידידה, הנה כבר נכדתה לגיא יורדת, ושוב עניות בורחות בגן. וכשקוראת הנערה אליה, הביטי סבתא מה הבאתי לה, לצחוק ותמר זוהרות עיניה, והיא זוכרת שיר מזמור נשכח. כן הדורות באים חולפים בלי גבר, אך לכל דור יש כלנית וזמר. אשרי האיש הוא בן סוכות ומעט, פרחה הכלנית לו לו רבה. ברוכים השבים אליי. כאן בעל הדרך יהודית מליק שירן מארחת בתוכנית את הסופר רם אורן. שמענו קודם את שושנה דמארי. אתה יודע מה זה? זה געגוע לתקופה, לזמרת, לממש מלכת הזמר העברי. והשיר הזה עשה לי צמרמורת של התרגשות. איזה תענוג לשמוע את קולה שוב. אומרים שתפקידה של כתיבה פופולרית היא לרגש ולחזר אחר עיני הקוראים. האם תוכל לספר לנו על עבודתך כסופר שכותב ספרות בכתיבה פופולרית? כתיבה פופולרית מחייבת יותר אולי מכל סוג אחר של כתיבה. מה שקורה הוא כשאני כותב, אני כותב הרבה שעות כל יום. אני תמיד מעמיד את עצמי במקום הקורא. כי אני יודע שאני כותב בשבילו. ואני רוצה לגרום לו ליהנות. ואם אני מרגיש שכתבתי פרק שלא ידבר אליו, או פרק שעלול לא לדבר אליו, אני פשוט מוחק אותו. אני לא מכניס אותו לספרים שלי, מתוך החשש שאולי מישהו יפסיק לקרוא את הספר באמצע ולא ימשיך לקרוא אותו. וזה סוד הכתיבה הפופולרית בעצם, שאני מנסה להיות פופולרי עד הסוף. אני מנסה שפשוט מי שיקח את הספר ליד ברגע הראשון, ימשיך לקרוא אותו עד הרגע האחרון, ולא יסיר אותו מידיו. אני נעלב ממש כשמישהו אומר לי שהוא התחיל לקרוא את הספר שלו בערב והלך לישון. אני תמיד מצפה שהוא יקרא אותו כל הלילה. אבל אני חושב שיש הרבה מן האומנות, מן המיומנות בכתיבה פופולרית. זה צריך, כשאת מנסה, כלומר, אני מכיר הרבה סופרים שכותבים, ולא חשוב להם מה יגיד הקהל. הם כותבים, והם זורקים את הספר לשוק, ואומרים, אני כתבתי מה שאני רוצה, לא אכפת לי מה יהיו התגובות. אני בדיוק ההפך. אני חושב שהתגובות של הקהל אין מה שחשוב. ועובדה שהספרים הפכו להיות מאוד פופולריים, זה שאנשים אוהבים אותם, אם הם אוהבים אותם, אז עשיתי את זה. אוקיי. אתה יושב שעות, אמרת, לכתוב כל יום פרק? אני כותב כל יום מ-6-7 בבוקר עד אולי אמצע הלילה. זו משמעת עצמית מאוד חמורה. כן, כן. אני כותב, קודם כל אני יודע מראש, אני קובע מראש מתי יצא לאור הספר.
ואז אני קובע מראש, נגיד הספר יצא לאור בעוד חצי שנה, אני בתוך 4 חודשים צריך לסיים לכתוב אותו. הוא יצא לאור בעוד שנה, אני כותב עכשיו ספר שיצא לאור רק בעוד כמעט שנה. אז אני יודע בדיוק מה סדר היום שלי, אבל כך או אחרת, אני מתחיל לכתוב מאוד מוקדם בבוקר, ומסיים בערב. כשיש לי יותר זמן, אני יושב יותר מלטש ושוקד על עדכון ושיפוץ הפרק, אבל בדרך כלל אין לי זמן, בדרך כלל אני מגיע ברגע האחרון עם הספר. האם יצא לך אי פעם, אחר שסיימת לכתוב את הספר שלך, לתת אותו כמדגם לקוראים אנונימיים? לשמוע מהם איזושהי חוות דעת? בוודאי, בוודאי. אני נותן תמיד את הספרים שלי לקרוא. יש לי קבוצה של קוראים שקוראת את הספרים לפני שאני מוציא אותם לאור, ואני מאוד מתחשב בדעתם. כלומר, אני זוכר שפעם אחת כתבתי ספר, שלא עבר את הקוראים. כתבתי ספר על האונייה אקסודוס, אוניית המעפילים. אוקיי. וזה לא עבר את הקוראים, כי כולם אמרו לי, בסדר, אנחנו מכירים את הסיפור. אין בזה שום דבר נוסף. מסתבר שיצאו לאור 27 ספרים בעברית על אקסודוס. ואף אחד לא מצא בהם עניין נוסף, לא שום גילוי, שום דבר אחר. ואני זוכר שגנזתי את הספר. זה הספר היחיד עד היום שפשוט לא הוצאתי אותו לאור. לא הוצאת בגלל הקטע הזה שלא היה בו משהו חדש. בגלל זה שזה לא עבר את קבוצת הביקורת, בגלל זה שאנשים לא מצאו בזה שום עניין. ומאחר שלא מצאו בזה עניין, 20 וכמה אנשים שקראו את הספר, החלטתי פשוט לא לגעת בזה יותר. ואם היית קורא את הערות הביקורת שלהם, האם יכולת לשנות משהו בספר הזה שכתבת? אתה יודע, במרחב של זמן, אפשר תמיד לחזור לספר שהוא לא בדיוק הספר שרציתי שיהיה, בגלל הביקורת שקיבלתי. אבל תראה, הבעיה של הספר על אקסודוס הייתה שהוא פשוט לא עורר עניין. ובניגוד לספרים אחרים שלי שעברו את הביקורת, עברו בשלום, הספר הזה לא עבר, כי פשוט אני תיארתי לעצמי שאם אנשים לא מגלים בו עניין, לא יעזור הרבה מה שהוא יכול לעשות. אני שיניתי אותו אחר כך במקרה פגשתי מישהו שהיה על אקסודוס, וסיפר לי סיפור מדהים שגרם לי לכתוב ספר אחר. את הספר השבוע כתבתי בעקבות הסיפור הזה, האישי. בעקבות הסיפור האישי, ולאו דווקא בעקבות הספר שגנזתי. לא היה מה לעשות יותר בספר שגנזתי. אז כתבתי ספר חדש לגמרי, השבוע שזכה להצלחה עצומה גם בארץ, וכבר תורגם ל10 שפות, והוא פשוט מקבל ביקורות מצוינות בכל מקום. שזה מראה לך שלפעמים המקריות קובעת. נכון. איזו מין הרגשה זו שהספרים שלך מתורגמים להרבה שפות? לכמה שפות? תראי, יותר חשובה לי ההצלחה בארץ. זה פחות מזיז לי, כמו שאומרים הילדים, שמתרגמים את הספר שלי בנורווגיה. בסדר, אני מקבל את זה, זה יפה, זה מחמאה. אני לא מאבד את הראש כשמודיעים לי שהוציאו עוד ספר ועוד ספר שלי בחוץ לארץ. מסיבה פשוטה, כי פה אני מקבל פידבקים מיידיים. אני לא יכול לקבל פידבקים מנורווגיה או מדניה או מאיטליה. משם אני לא מקבל את הפידבקים. אין שם מועדון מעריצים של רם אורן? אין שם משהו כזה שלא יוצר קשר איתך, משהו כזה? לא. התגובות היחידות שאני רואה הן באמזון, של אנשים שקראו וכתבו מה דעתם. אבל פה בארץ התגובות הן יומיומיות, אנשים שאני פוגש כל הזמן, אנשים שמתקשרים אליי, שכותבים לי מכתבים. זה שונה. זה שונה מאוד מהקהל שהמוכר לך בשפת האם שלך, לבין קהל מעריצים, למשל, נניח מארצות הברית. אין לי מועדוני מעריצים בארצות הברית. אז אני רוצה להפתיע אותך, שלי לפני איזה חצי שנה בערך יצא ספר טיפולי בשם עמוק בתוך הלב, והוא תורגם לאנגלית. ולפני חודשיים וחצי פנה אליי סטודנט מאוניברסיטת איואה, ואמר לי שהוא קרא את הספר, והספר הטיפולי הזה עורר הדים, והוא לאט לאט אסף חבורה של אנשים שהתאהבו בזה, ואני מקבלת מכתבים משם. יקירתי, את ברת מזל. אני לא קיבלתי עד היום, למרות שהספר שלי תורגם באמת כמעט לכל שפה אפשרית. אני לא קיבלתי תגובות מיידיות מאף אחד. קיבלתי תגובות בעקיפין, כמו שאני אומר לך, באמזון וזה, אבל לא קיבלתי תגובות מיידיות כפי שאת קיבלת. מישהו לא הקים, אף אחד לא הקים מועדוני מעריצים.
וכמו שאמרתי לך, אני נהנה מאוד לקבל את התגובות כאן, זה מה שחשוב. תראה, אין ספק שהתגובות בארץ הן מאוד מחממות את הלב. אני יודעת, מניסיון אישי איתך, לכל מקום שהזמנתי אותך, באת ודיברת, וראית מה הילדים עשו, איזה מצגות הם הכינו, איך הם דיברו אליך, איך הם שאלו אותך שאלות, ואת האדיבות היפה שלך והסבלנות ראיתי כשענית להם. זה נכון, זה ראיתי את זה בעיניים שלי. בחרת לשמוע את שיר משמר שכתב נתן אלתרמן. למה? תראה, אני פשוט אוהב אותו. גם אני. אני אוהב את השיר, אני חושב שהוא שיר יפה, וזה שיר שגרר את התגובה, גם תרצה כתבה את השיר שלה אחרי זה בתגובה לשיר הזה. יש פה סיפור מסביב, והיא התאבדה אחר כך. נכון. זה דרמה אדירה, ואני פשוט אוהב את השיר הזה, אני חושב שיש בו סיפור. אוקיי, אז בבקשה רועי, נשמע עכשיו את שיר משמר. הביצוע. נפשך כוחך, שמרי, שמרי נפשך, שמרי חייך, בינתך, שמרי חייך, מקיר נופל, מגג נדלק, מצל חשך, מאבן קלע, מסכין, מציפורניים, שמרי נפשך, מן השורף, מן החותך, מן הסמוך כמו אפר וכמו שמיים, מן הדומם, מן המחכה והמושך, והממית כמי באר באש קיריים, נפשך שמרי ובינתך שיער ראשך, אורך שמרי, שמרי נפשך, שמרי חייך. זה ערב קיץ לכאורה, זה לכאורה רק ערב קיץ טוב, ידוע וישר, שבא לחסד ולרחמים, לא למורא ולא לרחש חשדות ודבר אשם, שבא עם ריח תבשילים ועם נורא אשר תאיר, עדים ננוח ונשאר, עדים ננוח ונשאר, רק ערב קיץ חם וטוב הוא לכאורה, רק ערב קיץ חם שבא לא למורא. הנה הרוח יד שולחת ובלי רחש, פתאום חלון לאט נפתח בחשיכה, אמרי מדוע את צוחקת כמו פחד, אמרי מדוע את קופאת כמו שמחה, אמרי מדוע העולם כוזר עדיין, ואש ומים מביטים בו מכל צד, אמרי מדוע בו מפרפרים חייך, כמו ציפור מבוהלה בתוך כף יד, אמרי מדוע את מעוף ורעד רע, כמו ציפור בחדר בחפשה אשנה. חשדות ודבר אשם, שבא עם ריח תבשילים ועם נורא אשר תאיר, עדים ננוח ונשאר, עדים ננוח ונשאר, רק ערב קיץ חם וטוב הוא לכאורה, רק ערב קיץ חם שבא לא למורא. שמרי נפשך עייפה, שמרי נפשך, שמרי חייך, בינתך, שמרי חייך, שיער ראשך, אורך שמרי, שמרי יופייך, שמרי ליבך הטוב, המציאו בידיי.
פשוט נוסטלגיה נהדרת. כאילו הוא צפה מראש את מה שיקרה, פשוט מדהים. נכון. תודה שחזרתם אליי, כאן בתוכנית על הדרך מתארח הסופר רם אורן. אני רוצה להקריא לך ולהקריא לכם מאזיניי היקרים רגעים מרגשים ומרשימים שכתבו 3 מתלמידיי. על הספר אות קין. ליזה בן חמו מכיתה י"א כותבת: רגע מרשים בעיניי היה כאשר מיכאל לוקח את כל משפחתו לבקר את אלזה, אחותו, בבית הכלא. דבר עורר רעש בציבור שלנו. אך הוא מראה עד כמה קרבת דם היא חזקה. למרות כל המעשים הזוועתיים והמזעזעים, אלזה היא עדיין אחותו הביולוגית של מיכאל, והוא יודע כי היא זקוקה לו. משפחה יש רק אחת. משפט זה מתבטא כאן בצורה הטובה ביותר. החלטתו של מיכאל להתעלם מתגובות הציבור הפוגעות, מהכרזות והכינויים, ולעמוד לצידה של אחותו מרשימה ביותר. משה בוזגלו מכיתה י' כותב: רגע נוסף היה בסוף הספר, כאשר אמנון מדבר על מיכאל בורנשטיין. העובדה כי הוא מחזיר אותו לתפקיד ביטחוני בכיר, וכי הוא מדבר עליו רק דברים טובים, מבטאת את משמעותה של חברות אמיתית. לאורך כל הדרך, למרות הכל ולא משנה מה קרה, תמיד עמד אמנון לצידו של מיכאל, תמך בו, האמין בו, בטח בו, והיה מוכן לעשות הכל למענו, וכך גם עשה. הרגע המרשים הזה מעלה רגשות הערכה רבים כלפי דמותו של אמנון. וחוויה לא שגרתית הייתה ההפתעה שריגשה אותי, השארת המכתב למיכאל. כך כותב לי דוד ברדוגו, תלמיד מכיתה י': אני מודה לאלוהים על שהפגיש בינינו, ולו רק לזמן קצר, ואני רוצה לבקש את סליחתך על שבגללי נפגעת כל כך. והתאבדותה בקור רוח קרעה את הסדים מרצועות, חיברה אותן לחבל של טלטל סורגי האשנב וקרחה על צווארה. כאשר גילו הסוהרות את גופתה שבורת המפרקת ונטולת החיים, לפתה ידה הימנית בכל כוחה. צילום של תינוק ותינוקת מחייכים על השטיח אי שם במקום זר הרחק מכאן. אלזה מילר לקחה את חייה בידיה מתוך אומץ לב, נחישות דעת ובחירה שאין ממנה חזרה. אלזה, שמצאה סוף סוף את אחיה הקטן וורנר העובד, חשה שהמפגש הזה בין אחות רוצחת לבין אח רודף שלום לא ימחק את הכתם מעל הקיר, ולא משנה אם הכתם בהיר או כהה מדי, הכתם תמיד יישאר על הקיר. שום דבר לא יסיר את הכתם, לא הערכים, לא העקרונות, לא הרעיונות האידיאולוגיים בהם מאמין מיכאל, ולא מעשי הטרור שפורסמו כשמחה לעיד בעיתונות העולמית ומחיה את ההתעוררות הנאו-נאצית של הדור החדש, ואשר בראשן עמדה אלזה. 3 תלמידים שהתייחסו אל הרגעים המיוחדים שתפסו אותם בספר אות קין. איך אפשר לשרוד אחרי שאלזה לוקחת את חייה בידיה? את שואלת? אני שואלת, כן. אני לא יודע, קשה. אני מעריך מה שאולי לא ביטאתי מספיק חזק את מה שעבר באמת על אחיה. בסך הכל הייתה אחותו, שאר הבשר היחיד שיש לו עלי אדמות. ואני לא יודע איך הוא חשב, או מה הוא עשוי היה לחשוב על חייהם בעתיד. איך זה יסתדר בכלל, להיות בקשר, לעמוד בקשר, כשהיא כל כך רחוקה ממנו אידיאולוגית. אבל אני לא בטוח שהוא נשם לרווחה כשהיא התאבדה. אני לא בטוח. גם אני לא בטוחה, ולכן אני אמרתי להם שזה חומר נפלא למחשבה. כן. שישארו עם השאלה הפתוחה הזאת, ושיחשבו. נכון, זה חומר למחשבה. צריך לחשוב, גם השארתי חומר למחשבה בסוף על נושא האלימות שלו נפטר, על אלימות בחברה הישראלית, שזה לא פתור, זה לא סגור. זה אחד הספרים הבודדים שלי שאין לו סוף סגור וברור ואופטימי. וטוב שכך, אתה יודע למה? כן. כי הקורא נשאר עם המחשבות אחר כך, לא צריך להכיל אותו עם כפית. לתת לו את האפשרות לחשוב וללכת עם המחשבות שלו לעולמות שהם ייקחו אותו. נכון מאוד, כן. סופרים בראשית דרכם שולחים לך את כתב היד שלהם. מאיפה באה הסבלנות?
לקרוא ולהגיב לכל אחד? לא יודע. אין לי תשובה אינטליגנטית, אני ממש לא יודע. אבל יש לי סבלנות, ותמיד אני חושב, את יודעת, עליי בתחילת הדרך, שהיה כל כך קשה, שתמיד היו מחזירים לי את כתבי היד שכתבתי, והוצאת ספרים מסוימת, מישהו ציצל אליי משם ואמר לי, תשמע, זה לא בשבילך לכתוב ספרים, עזוב את זה, אתה לא תהיה סופר אף פעם, כל מיני דברים מעליבים כאלה. ועכשיו ששולחים אליי כתבי יד, אני לעולם לא אגיד למישהו, אין לך סיכוי. אני לעולם לא אגיד לו, אתה לא יודע לכתוב. גם כשיש לו בעיות בכתיבה ובניסוח. אני תמיד אמצא את המילים הטובות להגיד לו, משהו שיעודד אותו. כי לפעמים באמת אנשים יכולים להשתפר, הם יכולים, נגיד, לכתוב ספר שמגישים אליי, והוא לא יהיה ברמה גבוהה, ובמשך הזמן הם כן יכולים להגיע לרמה יותר גבוהה. זה תלוי בעזרה שמקבלים, בהדרכה שמקבלים. יש כל כך הרבה דברים בדרך שצריך לעשות, ואני לעולם לא אהיה האיש שירפה את ידיהם. ואיזה טיפים אתה יכול לתת לסופר מתחיל? משמעת. משמעת עצמית בכתיבה. משמעת, קודם כל משמעת. קודם כל סדר יום ברור ומוחלט. נגיד, הוא עובד בבוקר, הוא חייב לעבוד עד אחר הצהריים, הוא יחזור ב5 הביתה, הוא יטפל קצת בילדים, קצת יגיד מילה טובה לאישה. ואחרי זה מ8 עד 12 בלילה הוא יכתוב. יום, שעה, הוא פשוט לא ירפה. ואז כשיש לך משמעת עצמית טובה, או ברמה גבוהה, אתה יכול להגיע לזה. אתה יכול להגיע לתוצאות. אוקיי. אני רוצה להודות לך, רם אורן, שהתארחת בתוכניתי על הדרך. למדנו שדמויות שורדות הן דמויות חזקות. המעבירות מסרים חשובים לקוראים, שהאהבה מולידה את התשוקה לחיים ויוצרת בחירות אישיות. לעתים הן שגויות ולעתים הן טובות. ומהן אפשר רק ללמוד. כל דמות ומלחמת הקיום שלה. כל דמות משקפת בהתנהגותה ובמחשבותיה את עולמה ומעשיה. גילינו שאפשר לגעת בדמויות והן יכולות להיות דמויות מתוך העולם שלנו. קצין משטרה, רופא, עורך דין, מדריך מדיטציה וכו'. דמויות שקל להזדהות עימן. דיברנו על כתיבה פופולרית שהיא כתיבה בגובה העיניים ומדברת אל ציבור רחב ועממי של קוראים. אני רוצה להודות לכם מאזיניי היקרים שהייתם עמנו. אנו ניפגש שוב ביום רביעי בשעה 12 ברדיו החיים הטובים. עכשיו נשמע את חורשת האקליפטוס בביצוע של נעמי שמר. כשאימא באה הנה יפה וצעירה, אז אבא על גבעה בנה לה בית. חלפו האביבים חצי מעברה, וטלטלים הפכו שיבה בינתיים. אבל על חוף ירדן כמו מאומה לא קרה, אותה הדומיה וגם אותה התפאורה. חורשת האקליפטוס, הגשר הסירה, וריח המלוח על המים. חורשת האקליפטוס, הגשר הסירה, וריח המלוח על המים. בשביל הנה יורדת עדת התינוקות, הם בידן ישכשכו רגליים. גדלו הילדים וכבר למדו לשחות, ובני הנעורים חותרים בשניים. אבל על חוף ירדן כמו מאומה לא קרה, אותה הדומיה וגם אותה התפאורה. חורשת האקליפטוס, הגשר הסירה, וריח המלוח על המים. חורשת האקליפטוס, הגשר הסירה,
התינוקות היו לאנשים, ושוב על הגבעה הקימו